הרדיו הבינתחומי. בינתחומי. 106.2 FM. הרדיו החינוכי של המרכז הבינתחומי. לכל ישראל. 106.2 FM. גיק אאוט. גיק אאוט. כל מה שגיק. עם ינאי בנוח, הדס ניסן ואבנר מרב. ניסיתי להסביר לו, אני עושה לו כזה, תקשיב, אני מבין שיקום של סרטים מחוברים זה באופנה עכשיו, אבל סרטים כמו אבנר במלון במיימי ואבנר בטיימס סקוויר מקבל מכות מספיידרמן, זה לא עובד, זה לא עומד בקריטריונים. גם אין ביקוש, זה לא... ברוכים הבאים לפרק 56 של גיק, אותה תוכנית השבועית. על כל מה שגיק. אני ענאי ואני גיק גיימר וקומיקאי, לפחות עד החלטת בית משפט עליון. בדרך כלל הייתי אומר שיחד איתי מגישים את גיק אאוט, הדס ניסן ואבנר מרב, אבל השבוע יחד איתי מגישות את גיק אאוט. הדס ניסן. והמנחה האורחת שלנו השבוע, לי להב, שלום. היי. ספרי לנו קצת על עצמך. אוכם, אני לי להב, מאיירת ואנימטורית. יש לי ערוץ יוטיוב עם סרטוני אנימציה שעוסקים בנושאים גיקים, תרבות הארצה, פופ קולצ'ר, סדרות, סרטים, משאפים של פרנצ'ייזים מוכרים וכו' וכו'. ובין היתר גם המלצנו עליהם בגיק אאוט בעבר. תודה רבה. כן, דגש על פנגרס ומעריצות יש שם. ואת התכנים אני יוצרת עם בן זוגי, אורן מנדזיסקי, תסריטאי, ואני מאוד מאוד שמחה להיות פה היום. כבוד גדול לנו ולך. תודה רבה. תודה רבה. מה יהיה לנו בפרק הזה? אובי וואן דופק סולו, ג'יין אוסטן אוכלת את המוח, מקסחי השדים הופכים ליקום סינמטי, דיסי ממשיכה להאפיל על הכל, סרט דדפול זה קורה, עוד סדרות דיסי מגיעות לטלוויזיה, והגיקומנדיישן שלי. אז בואו נתחיל. כמו כל שבוע אנחנו מביאים לכם את כל מה שחם בתרבות הגיק השבוע, מבזק החדשות, כל הקליפים, התמונות והנושאים שאנחנו מזכירים במבזק, זמינים לצפייה באתר שלנו, geekster.co.il/geekout. לפני שניכנס למבזק, התנצלות קטנה, הקול שלי לא 100%, אז אם אני נשבר, משתעל או מתעטש על המיקרופון, אני מתנצל מראש. נשמע לי טוב. סרט סולו, סולו זה, סולו זה סטארטרק. סרט סולו, סולו, אובי וואן מקבל סרט סולו. אוקיי, זה יותר רגיוני, כן. אז שמעתם נכון? אובי-וואן קנובי, שגולם על ידי סר איאן מגינס בטרילוגיית סטאר וורס המקורי, ולא על ידי, ועל ידי לא סר יואן מגרגור בטרילוגיית סטאר וורס החדשה. אתה חושב על אלק גינס. אלק גינס, מה אמרתי? יואן מגינס. God damn it. כן, אני שיקור מגמרי. זאת לפי, הוא עומד לקבל סרט חדש משלו, זאת לפי שמועה שרצה השבוע בהוליווד, והלוואי, הלוואי שהיא נכונה, כי זה נשמע אדיר. סרט על אובי-וואן יהיה אחד מבין 3 סרטי ספינוף שצפויים להצטרף לטרילוגיית סטאר וורז החדשה שתצא בשנים הקרובות, כששני סרטי הספינוף הנוספים צפויים להיות על האן סולו ובובה פט. כן, כן, גם האן סולו מקבל סרט סולו, והוא ינגן בו סולו או גיטרה, בגלל שאין עדיין שום פרטי עלילה או אפילו אישור רשמי לסרט הזה. בהמשך התוכנית בפינת גיק מפיק אנחנו ניתן את הגרסאות שלנו לסרט על אובי-וואן קנובי. מאט סמית, שסיים לאחרונה 3 עונות בתפקיד הדוקטור ה-11, הצטרף להפקת הסרט גאווה ודעה קדומה וזומבים. הוא בתפקיד מר קולינס. הסרט הוא עיבוד קולנועי לרומן פרודי של סת' גראם סמית, שמשלם את גאווה ודעה קדומה של ג'יין אוסטין עם, wait for it, זומבים. כאילו הכותרת לא מספיילרת את זה לגמרי. כן, אותו סופר גם כתב את אברהם לינקולן צייד הערפדים. אה, זה שלו? כן, הוא מעורב גם בכתיבה של התסריט של ארבעת המופלאים. אנחנו נדבר קצת על הספר והסרט בהרחבה בהמשך הפרק. אז מי זה העידן אולטרון הזה, ואיזה מין שם משפחה זה אולטרון? אולפני מרוול, או כמו שאבנר מרב אוהב לקרוא להם, אולפני מרוול סטודיוז, פרסמו השבוע את התקציר הרשמי עבור הסרט הבא שלהם, הנוקמים, עידן אולטרון, שיצא במאי 2015. כיוון שהמבזק קצר והידיעות רבות, הסרט הזה יותר מצופה מחטיף פסק זמן. בהמשך התוכנית נקדיש לתקציר את הזמן שמגיע לו, וננתח את כל הפרטים החשובים, פלוס השערות וספקולציות חסרות ביסוס שלנו, כי אנחנו פנבוי אחד ושתי פנגרלס, זה מה שאנחנו עושים. הרבה שמועות סובבות את הריבוט ההולך ומתקרב של מקסחי השדים. אבל דבר אחד בטוח, דן אקרויד, גוסטבאסטר לשעבר ואחד הכותבים של הסרט המקורי, מתכנן בגדול. אקרויד מקווה לפרנצ'ייז של ממש, עם מספר סרטים, יקום ומיתולוגיה ממש כמו של מרוול. ומה בנוגע לרעיון של ריבוט עם דמויות בתפקידי נשים, שנעשה ידיעה פופולרית ברשת? הוא אומר, אפשרי בסרט שלישי או רביעי. שפתני, בהחלט. אני אספק בסרט אחד שיהיה מוצלח חצי מהמקורים. לגמרי. העתיד ממשיך להפוך אפל יותר. חברת DC Entertainment ורשת משינימה האינטרנטית הכריזו על מיני סדרת אנימציה חדשה שתצא ב-2015 ותיקרא Justice League Gods and Monsters Chronicles. לקוניקולז יהיו 3 פרקים, ולפי הכרזה היא תהיה אפלה ותשמש הקדמה לסרט אנימציה שיקרא Justice League Gods and Monsters ויופק על ידי ברוס טים ואלן ברנט, שניהם יוצאי הסדרה המצוירת של בטמן, אז זה קרד טוב.
בינתיים ידוע שוונדר וומן, באטמן וסופרמן השתתפו בסדרה, אבל די בטוח שעוד חברים בג'סטיס ליג יופיעו פה ושם, בגלל שבאנגלית היה כתוב שהסדרה תהיה דארקר. יש לי פה בדיחה על צבע האור של מרשן מנהנטר, אבל עכשיו קלטתי שהסדרה תהיה אפלה, לא כהה, אז זה לא עובד, זה לא עובד. התאריך הכי מוזר שיש, הסרט של מרוול על המנתח שהפך לקוסם החזק בעולם, ספוילר, סליחה, דוקטור סטרנג' מקבל תאריך יציאה, הדוקטור יגיע לקולנוע ביולי 2016, וכן, אמרתי הדוקטור, בטח יש מלא מעריצות דוקטור הוא שנדלק עליי מעצבים עכשיו, נדלק, לא יודע, אין לי פחה פה. כן. אם יולי 2016 נראה לכם נורא רחוק, תתחמו בכך שעד שסטרנג' יגיע, יש לנו עוד 3 סרטים של מרוול לחכות להם. דוקטור סטרנג' יבוים על ידי הבמאי סקוט דריקסון, שעשה בעיקר סרטי אימה עד היום, אז זה בהחלט נותן כיוון על הטון של סטרנג'. עוד אחד שמקבל תאריך השבוע הוא דדפול. דדפול יקבל סרט סולו שיצא בפברואר 2016. כולם ייי? ייי! זה למעשה לא רק תאריך, אלא גם אישור רשמי ראשוני שזה באמת קורה. ככל הנראה, ריין ריינולדס יחזור לתפקיד המרק with a mouth, או בעברית, המתנקש המקשקש. כן, טריידמרק ינאי בנוח. ואת התסריט יכתבו רט ריס ופול ורניק, שכתבו את זומבילנד, והם נשמעים מתאימים בול לתפקיד הזה. כל עוד הם יודעים להיית צ'ימיצ'אנגה. בטיזר ששוחרר השבוע, ביואר רמזה על שובו של דארת' רבן בעדכון הבא למשחק מרובי המשתפים Star Wars The Old Republic. רבן הופיע לראשונה במשחק Knights of the Old Republic, ומאז נעלמו עקבותיו בקטע מסתורי כזה. סליחה. הטריילר החדש מראה שהוא ישחק תפקיד מרכזי בהרחבה 3.0 של המשחק. לצערי, אני אישית כבר לא משחקת פה, והוא חינמי בימינו, אבל אולי אני אחזור כדי להציץ בהרחבה הבאה. נייס. ואם לפני ששתי ידיעות כבר הזכרנו את דדפול, אז רוב ליפלד, שיצר את דדפול, רמז השבוע בטוויטר שדמות אחרת שלו צפויה לקבל סרט משלה. ליפלד הטוויט ששני אולפני סרטים שונים פנו אליו באותו שבוע לגבי זכויות על הדמות שלו סופרים. סופרים הוא בן אנוש שקיבל את הגוחות שלו ממטאור, ופרט לעובדה הזו הוא בעצם גרסה פחות מוסרית של סופרמן עם המון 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 הקבלות אליו. לתקופה מסוימת אחד הכותבים של סופרים היה אלן מור, אז אני מניח שלא נצטרך לחכות הרבה זמן עד שנשמע שהוא מחרים גם את הפרויקט הזה, כי זה מה שהוא עושה כיום, מחרים פרויקט. The devil went down to Los Angeles. Yeah. Lucifer. עוד הפקה מבית DC לטלוויזיה, טוב לא בדיוק DC, לחברת הבת ורטיגו. הסדרה מבוססת על ספינוף לסנדמן שכתב מייק הרי במשך 75 חוברות, ועוסק בלוציפר המשועמם מחייו בגיהנום, ועוזב את ממלכתו לטובת אליה נוצצת. תום קפינוס, יוצר קליפורניקיישן, נהיה אחראי על הסדרה, ואם זה אומר שדייוויד דוקאבני יפציע לאיזה פרק, אני ממש בעד. כן, אבל לא יודע, הסוף של קליפורניקיישן לא כל כך טוב לאחרונה. לא זה, לא מדהים. מי אמר עוד סדרות קומיקס בטלוויזיה ולא קיבל? לא, ברצינות, מי אמר? כי הן כל הזמן ממשיכות להגיע, זה כבר בלתי נשלט. רק בשבוע שעבר דיווחנו לכם על שמועה שסדרה על אחייניתו של סופרמן סופרגרל מתחילה להיבנות בהוליווד, והשבוע זה כבר ממשי. רשת CBS רכשה את הסדרה. יפיקו אותה אלי אדלר, שעבדה על גלי, צ'אק ואיש משפחה, וגרג ברלנטי, שעבד על הסדרות החץ והפלש, ורגע, מה זה? הוא הפיק את הסרט של גרין לנטרן. מעניין, מעניין מה דארת' ויידר חושב על זה. הרגשה קשה, לא בטוח שזה יצא טוב. ג'יימס מקאבוי סיפר השבוע בריאיון להאף פוסט לייב שהוא לא יודע הרבה על הסרט הבא בסדרת אקסמן, מעבר לכך שהדמות שלו תהיה מבוגרת יותר וכנראה תאבד סוף סוף את השיער. הגיע הזמן. האמונה הרווחת היא שהסרט אקסמן אפוקליפס יתרחש ב-80s, ומקאבוי מבטיח שהוא יהיה, הפתעה, די אפוקליפטי. היי, מפתיע באמת. הסרט אמור לצאת במאי 2016. עוד שבוע עם המון חדשות ליהוקים, אז עוד פינת ליהוקים בזריז. אל תתקשר אלינו, אנחנו נתקשר אליך. הסדרה הפלש שתגיע ממש בקרוב מלהקת את השחקנית אמנדה פייס לתפקיד המדענית טינה מגי. פייס צריכה כבר להכיר את התפקיד הזה די טוב, כי היא שיחקה אותו בסדרה הפלש משנות ה-90. פייס היא השנייה מהסדרה הקלאסית שמצטרפת לחדשה. ג'ון וסלי שיפ, שהיה הפלש בשנות ה-90, ישחק את אבא של הפלש החדש. צפוי איחוד מרגש. תום מידלסטון, לוקי בשבילכם, יככב בקדימון לקינג קונג סקול איילנד, אי הגולגולת. בינתיים אין יותר מדי פרטים לגבי הפריקוול הזה, אבל בעקבות פיסת החדשות הזו, אני לפחות יודעת שכשהזמן הגיע, ערוץ לקולנוע, וכנראה על זה הם בונים. לגמרי. האתר מובי פיילוט דיווח שרוברט דאוני ג'וניור, שהוא איירון מן בשבילכם, הוא ישחק את ליאונרדו דה וינצ'י בסרט של אסאסינס ריד. כאילו לא איירון מן בשבילך. הידיעה הוסרה מהאתר זמן קצר לאחר שפורסמה, אז הוא עדיין שמועה, אבל אם זה נכון, אני אלך לראות אפילו שסרטים שבוססים במשחקים הם בדרך כלל איומים ונוראים.
השחקן סקוט גלן לוהק לסדרה דרדביל של מרוול ונטפליקס בתור סטיק, הסנסי של דרדביל, הלו הוא מאט מרדוק העיוור. סקוט גלן הוא השחקן המצוין שמגלם את הסוכן ג'ק, שגילם יותר נכון את הסוכן ג'ק קרופורד בסרט שתיקת הכבשים, הוא הבוס של קלריס סטרלינג, אבל עדיין לא ברור אם דרדביל ינסה לתפוס את חניבל לקטר או לא. בעקבות הצלחתו בתפקיד דייברג'נט, מפוצלים, השחקן תיאו ג'יימס נבחר להוביל את ההמשכון החמישי של סרטי אקשן הערפדים Underworld, בו כיכב בעבר בתפקיד משנה. דומה מאוד להרחבת תפקידה של ג'ניפר לורנס באקסמן אחרי הצלחתה במשחקי הרעב, הייתי אומרת. עוד דמות מהסויסייד סקוד של DC מגיע לארו, השחקן ניק טראביי לוהק כקפטן בומרנג לעונה הבאה של החץ. טראביי הוא שחקן לבנוני ששיחק את אשור בסדרה ספרטקוס, ולמרות שהוא ישחק את קפטן בומרנג, אני לא אעשה פה בדיחה על אוסטרלים, כי היא פשוט תחזור אליי, קרייקי, דידג'רידו. ג'יימס דארסי מקלאוד אטלס מצטרף לקאסט של הסוכנת קארטר כאדווין ג'רוויס, המשרת האישי של האוורד סטארק והאלפרד של איירון מן. הסדרה תשודר סוף סוף בינואר 2015 בפגרה של סוכני שילד. כן, של העונה השנייה. אוף, תביאו את זה כבר. זהו לחדשות השבוע, אם לא הזכרנו את זה. כנראה שזה לא חשוב. יש, היא זכרה. חושבים שפספסנו משהו, רוצים להמליץ על נושא לפרק הבא, אתם יכולים ליצור איתנו קשר בפייסבוק. גיקאוט נמצא תחת גיקסטר בעברית או באנגלית. בטוויטר אנחנו @geekoutil, והמייל שלנו geekout@geekster.co.il. אותי אפשר למצוא בפייסבוק תחת ינאי בן נוח בעברית או באנגלית. ינאי באנגלית מעיתים YANAY, ובטוויטר אני @ynaibn. הדס. אותי אפשר למצוא גם בפייסבוק וגם בטוויטר כהדס ניסן. וגברת לי להב. היי, אותי אפשר למצוא בפייסבוק לי להב, L-E-I-G-H, L-E-H-A-V, או בטוויטר באותו שם, או בערוץ היוטיוב שלי, Onlyly, O-N-L-Y, L-E-I-G-H. ואם אתם לא מכירים את ערוץ היוטיוב הזה, תתביישו לכם. בשבוע שעבר דיווחנו על בגיקטאג, כמובן, שכחתי להגיד, רגע, בואו נעשה את זה שוב מחדש כמו שצריך. גיקטאג! בשבוע שעבר דיווחנו שלפי שמועה, דרקס משומרי הגלקסיה הולך לקבל תפקיד גדול באבנג'רס 3, ושאלנו אתכם, מה התפקיד הזה? הגיקטאג שלנו היה השטג דרקס עם עין, כדרק. אורי כותב לנו בטוויטר, @geeko_0. מסתבר שדרקס אהב את איש הפלדה, והוא יצטרף לנוקמים ויגרום לסרטים להיות יותר כאלה, בכך שהוא יתפוס את כל הסרקזם שעובר מעל הראש שלו. אורי, המצב, אפילו האינסטינקטים של דרקס לא מספיק מהירים לתפוס את כל הסרקזם של סטארק. שף איגור אריק כותב לנו בפייסבוק, הענק האדום עם גוונים של ירוק. תשובה צבעונית משפי. חגי פלבסקי כותב לנו בפייסבוק, הוא יכול להצטרף להלק, ללידר, לויז'ן ולעוד 46 מהדמויות הירוקות של מרוול. הם יעמדו בשורה לפי בהירות וקיבלנו 50 גוונים של ירוק. התשובה של חגי בעצם נותנת למרוול גישה לשוק האירוטיקה, שזה משהו שהיא כבר שנים מנסה לעשות. אוי אלוהים, עכשיו עשית לי, יש לי תמונה בתוך הראש. כן, תגידי לי תודה גברת, כי אני יכולתי להגיד חדירה לשוק האירוטיקה ולא עשיתי את זה, כי אני בן אדם על רמה. הגיקטאג השבוע, מה גורם לפרופסור אקס להקריח באקסמן עידן אפוקליפס? כן, כן, זה שובו של הגיקטאג הקלאסי, השטג גיקרחת, גימל יוד קוף, רש חטף, גיקרחת. לילה, בבקשה. ובכן, הקרחת היא כמובן הצעד הראשון בהפיכתו לברון קריסטל מת והידרדרותו המוצרית כדי להגן על המשפחה שלו. טוב, יש לו סרטן, מה את מצפה? כן, אני חושבת שמגנטו חושב שהכוחות שלו עובדים כמו אצל שמשון והוא גונב לו את כל השיער. זה יהיה קלאסי, אבל מי תהיה דלילה? זה ג'ין גריי כנראה. אני חושב שאחרי אירועי X-Men Days of Future Past ובמיוחד X-Men First Class, צ'ארלס אקזייביר מקבל חשבון חשמל. מסתבר שטבעות האנרגיה שהאבק יורה, כן, הן מגיעות ישר מהשקע שלו. בסדר, כזה, זה יקר, זה מדאיג, יש לו המון דאגות בחיים, והוא מאבד את ההון ומאבד את השר. נכון, נכון. התקציר של עידן אולטרון התפרסם השבוע, ואנחנו חייבים, חייבים, חייבים לדבר על זה, כי זה די מסקרן, הוא לא נתן המון פרטים, אבל יש פה כמה רמיזות מאוד מאוד מעניינות. אוקיי, התקציר הוא בקצרה ככה. כשטוני סטארק מנסה להפעיל תוכנת אבטחה ישנה, דברים משתבשים והצוות צריך לעצור את אולטרון והתוכניות שלו להשמדת המין האנושי. האבנג'רס נגד אולטרון שידובב על ידי ג'יימס ספיידר, ילחמו במספר מקומות ברחבי העולם ויפגשו את האחים וונדה ופייטרו מקסימוף, ויפגשו חבר ותיק בצורה חדשה כשפול בטני יהפוך לויז'ן. אוקיי, אז זה כבר מעבר לאישור רשמי, הם פרקטיקלי אומרים לנו את זה, ויז'ן הוא ג'רוויס של טוני סטארק, אוקיי? כן, כי זה היה די ברור. כן, זה היה, זה, אמרנו את זה ברגע שהכריזו שויז'ן יהיה בסרט, אבל עוד לפני הליוק שאמרו שפול בטני יהיה, אני אישית אמרתי שזה תיאוריה שלי כבר מזמן, וזה מאוד... זה מקובל, כן, וזה מאוד מחזק את התיאוריה שלי אגב, שאולטרון יהיה התוצר של סטארק, שמנסה ליצור חליפה ששולטת בעצמה, וויז'ן יהיה פשוט הגרסה השנייה המשופרת של זה. כן, אבל הם אומרים שאולטרון הוא מערכת הגנה ישנה, זה לא משהו שטוני סטארק המציא, שזה דווקא כן משהו שהפתיע אותי.
הייתכן שזה משהו שהנק פים המציא וסטארק פשוט עורר מהתרדמה. יכול להיות שזה יהיה רמז קטן לסרט של אנטמן. מעניין. או שאולי זולה מעורב בזה אחרי אירועי קפטן אמריקה. אני מודה, לא סיפרו לנו יותר מדי למען האמת. איש רע, הוא רוצה להשמיד הכל, האבנג'רס יעצרו אותו. אני אמת יותר רציתי לשמוע על איזה כיוון הם מתכוונים לקחת, איך באמת סקארלט וויץ' וקוויקסילבר הולכים להשתלב בזה, איך ההשמדה של שילד משתלבת בכל זה. את לא מצפה שווידון יגיד יפרוס את כל הקלפים על השולחן. משהו קטן, משהו זה, הייתי כל כך, וואו, בתקציר, וכזה, אוקיי. כן. אני חושב שהספין הגדול של הסרט, אגב, הולך להיות הברון ון סטראקר, שאנחנו יודעים שהוא הולך להיות הנבל השני, בינתיים לא מזכירים אותו בכלל, מעבר לסצנה היא אחרי הקרדיט של קפטן אמריקה אחרי החורף, ראינו לו שם. אני חושב שהם הולכים לעשות פה משהו סטייל טליה אל גול בדארק נייט רייזס, שפתאום יהיה איזה ספין כזה שהוא נכנס לסיפור בצורה מטורפת. כן, יש לי תיאוריה. בגלל שסקארלט וויץ' וקוויקסילבר מוזכרים כמעט בהערת אגב, שזה טיפה מוזר, זה נשמע לי כאילו אולי אולטרון בהתחלה הם שולטים בו, שולחים אותו לכם בהיידרה, כשהוא עדיין בשליטתו של טוני, הוא לוקח את התאומים בשבי, ואז הוא מתחרפן, ומשחרר אותם בתמורה לכך שהם כאילו יעזרו לו להילחם באבנג'רס. אולטרון לוקח אותו בשבי? כן, בזמן שהם עדיין שולטים בו. הבנתי אותך. זאת אומרת, בורחים מוון סטראקר שראינו אותם לכודים אצלו, ואז אולטרון לוכד אותם, אז הם לא כל כך מוצלחים כבעלי כוחות על, אם כל שנייה לוכדים אותם, זה לא מעולה. אני שמעתי, האמת למען האמת, שבסרט יחקרו עוד את העבר של בלאק ווידו, וזה משהו שהאמת היא רוצה, מאוד מעניין אותי לראות עליו עוד, ומעניין אותי אם באמת זה הולך להשתלב בכל התיאוריות והדברים, סרט סולו, כן. Red in her ledger. זה מה שיהיה. וזה בג'יימס ספיידר, אני כל כך, נו, אני מתרגשת, אני אוהבת אותו. חבל שהוא רק ידבר אותו, ולא... לא יכולתי לדמיין מישהו אחר כמולטינגוד קומפלקס. אני רוצה קצת לדבר על המוות של טוני סטארק. אני חושב, אני אמרתי גם בפרקים קודמים של גיגן, שאני חושב שטוני סטארק ימות באבנג'רס 2. במידה מסוימת אני עדיין חושב ככה, כי דאוני ג'וניור הוא לקראת סוף החוזה שלו עם מרוול, הם כבר בנו זיכיונות די חזקים שיאפשרו להם לעמוד על רגליים בלעדיו, יש להם את שומרי הגלקסיה, יש להם קפטן אמריקה, סרטים שעשו המון כסף. הוא גם הסיבה לאסון הגדול של הסרט הזה, הוא זה שמאיר את אולטרון, זה מתבקש שתהיה סצנה שבה הוא מקריב את עצמו כדי להציל את כולם. אבל מצד שני, ספוילרס, זה מה שקרה גם באבנג'רס הראשון, עם הטיל הגרעיני. הוא הקריב את עצמו כדי להציל את כולם, ובסוף... אבל אף אחד לא באמת מת במרוול. זהו, אז זה טיעון מאוד מאוד חזק נגד סצנה כזאת. וג'וס אלוגיק ווידון, כמו שאנחנו קוראים לו בתוכנית, הוא אני יותר נכון, הוא לא ירצה לחזור על עצמו, הוא מאוד נמנע מלעשות את אותו הדבר עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, כמו להרוג דמות שאהובה על הצופים, הוא לא עושה את זה הרבה. זה לא משהו שהוא בדרך כלל עושה. כן? אני לא יודעת כמה כוח כבר יש לו. כאילו, נראה לי שהוא כבר... לא יודע. אני חושב שאם הביאו אותו לסרט שני, יש לו מילה בנושא. יש. רוברט דאוני ג'וניור גם חתום לאבנג'רס 3, אבל זה לא שולל את המוות של סטארק מבחינתי, הוא יכול להיות הולוגרמה, הוא יכול להיות העלאה של התודעה שלו למחשב, הוא יכול אפילו להיות רוח רפאים שקפטן אמריקה מדמיין. פלשבקים. כי סטיב לא לגמרי בסדר בראש, פלשבקים זה אופציה. ועוד יותר, אם הוא מת, המוות שלו לא באמת מגבלה, כי דוקטור סטרנג' נכנס לעולם הזה. אנשים מתים יכולים לחזור כרוחות ופיזיונות. לא שהם לא חוזרים גם ככה. אבל הם גם, התקציר לא מזכיר את דון צ'ידל, אף על פי שרואים אותו באחד מהתמונות. בסלון של טוני. כן, אז אני מניחה שאיירון פטריוט וור משין יהיה שם, אבל בתפקיד מאוד מאוד זניח. גיק מפיק, איך נראה סרט סולו של אובי וואן קנובי? הוא הולך לקבל סרט סולו לפי שמועה, ואנחנו ניתן את הגרסאות שלנו. לי בבקשה. הוא הולך, מין סרט slice of life כזה, הוא הולך ברחבי הגלקסיה וגורם לאנשים לעשות כל מה שהוא רוצה בעזרת כוחות הג'די שלו. תן לי את הגלידה שלך. אני יכול להיכנס לסרט הזה בחינם. אני לא נראה שמן בגלימה הזאת. אני רוצה לראות את זה. זה נשמע כמו פורסט גאמפ בגלקסיה מורחקת. כן, רואים אותו בכל מיני סיטואציות גלקטיות מאוד מאוד מפורסמות. שאנחנו לא מכירים, אבל... Shut up and take my money, אני רוצה את זה. זה נפלא. Shut up and take my credits. אני חושב, זה צריך להיות סרט שקושר את הטרילוגיה הזוועתית עם הטרילוגיה המקורית. הזוועתית. כן, הזוועתית, אוקיי. אני חושב, סרט צריך להיות אובי וואן, עובר לגור במדבר, ופשוט יושב בבית, אוכל סנדוויץ'ים, מגדל עגבניות, מפחיד את הילידים, ופשוט יושב שם ומחכה שלוק יגדל כבר. כן. שיגדל, שיגדל הילד הזה עם הקרה שלו. אפשר לשלב בין הסרטים האלה, אני חושבת. כן, יש מצב. יש מצב שביחד אתם עושות סרט אחד ממש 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 טוב. גם הסרט שלי מתרחש בין פרקים 1 עד 3, כמו שקראת לו הטרילוגיה, זוועתית. זוועתית. לפרקים 4 עד 6, הטרילוגיה המקורית. אחרי אפיסוד 3, אובי וואן עוזב את עסקי הג'די ופורש למקבילה של לוס אנג'לס בגלקסיה רחוקה. לוס אייזלי. מוס אייזלי.
אנחנו יודעים שבפרק הרביעי בסאגת סטאר וורס מוס אייזלי היא מעוז נבלות ועבריינות, אבל היא לא כזו כשאובי וואן משתקע שם לראשונה. לפני עליית האימפריה, סאם המריחו בנתה היה לגמרי חוקי ברחבי הגלקסיה, והכל היה ממש גרובי ונחמד. אובי וואן פותח חנות לסמים במרשם שנקראת אובי וואן קנאביס, וכמובן, כמובן שנקרא ככה, ומוכר זנים כמו סקאי ווקר ודארת אינווידר ואמפורר סאטלטין, סאטלטין, אמפורר סאטלטין. אז תקים, איך לומר, פורחים, עד שמכשיר האישון שלו מתקלקל והוא נאלץ לאסוף חלקים כדי לבנות אחד חדש. אז הוא קונה ממירי כוח משני חבר'ה מוזרים שרוכבים על צ'יטה ונקראים הרו וקומה. אין פה רפרנס. הוא מנסה לקנות גלגלים מאיזה יצור עם שני ראשים וחצי מוח שנקרא צ'יצ'ן צ'ונג. הוא מנסה ולא מצליח, כי היצור הזה כל הזמן אומר לו ש-Dave's not here, man. ובסוף אובי וואן מתייאש, והוא הולך לקנות את זה ממישהו אחר. הוא מסתבך עם כמה סוחרים מסוכנים, אבל אז סת' רוגן וג'יימס פרנקו באים ומצילים אותו ברגע האחרון. כן, בהופעת אורח יקרה. והוא בונה מחדש את מכשיר האישון המתכתי שלו שהתקלקל. המקולקל היה נקרא Robot to Dope, ובגלל שהמכשיר השני הזה הוא גרסה מסופרת, אז הוא Robot to Dope 2, או בראשי תיבות, R2D2. קרדיטס. סצנת אפטר קרדיט. אובי וואן זרוק על הגב במדבריות של טטואין, מפוצץ מהחיים, עיניים יותר אדומות מלייטסייבר של סית', הוא מדבר לעצמו, הוא כזה, אני מסתול מדי, או שהירח הזה שם זז הרגע, ואז מבט דרמטי, זום על הפנים שלו, wait a minute, that's no moon. קרדיט שני, כי צריך עוד קרדיט, אני לא יודע. וזה, זה שלי, אפשר לשלוח לי צ'קים בכיף, בדואר. סרט מדע בדיוני, body firm, I like it. וסטלנים. כן. איך לא היה כזה, עד עכשיו אחד כזה? הוליווד לא, אין שם שכל. קדימה, תרכב על הגל, תרכב על הגל. אוקיי, אז גאווה ודעה קדומה וזומבים. וזומבים. הופך לסרט. ונינג'ות. ונינג'ות. ספוילר, ספוילר. תני לי, נגיע לזה, נגיע לזה בהמשך. אוקיי. אז what the hell is Pride and Prejudice and Zombies? אוקיי, בואו נתחיל מגאווה ודעה קדומה. המקור נכתב לידי ג'יין אוסטן ויצא לאור בשנת 1813. הוא רומן שעוסק בנימוסין, מוסריות, נישואין, השכלה והחיים באנגליה בתחילת המאה ה-19. עד כאן אני צודק? אתם קראתם? כן. שתיכן קראתן. Mm-hmm. אני לא, כי אני לא יודע לקרוא. אני רק יודע לכתוב. מספר על אליזבת, השנייה מבין 5 אחיות למשפחת בנט, ועל ההתרחשויות התוססות לאחר ששני גברים חדשים עוברים לעיר, אני צודק? כן. מעולה, מעולה. אז Pride and Prejudice and Zombies, גאווה ודעה קדומה וזומבים, יצא לאור בשנת 2009 ונכתב על ידי הסופר סת' גרהם סמית', שהוא כתב גם כאמור את לינקולן צייד הרפדים. אברהם לינקולן צייד הרפדים, מסיבה כלשהי. שהיה סרט מעניין, הוא היה סרט מעניין, אני חייב לומר. אולי גרוע, הוא היה גרוע. הוא היה סרט גרוע, כן. אבל מעניין. מעניין, אבל מעניין. אוקיי, אז הספר הזה בעצם, גאווה ודעה קדומה וזומבים, מספר על בעצם אותו סיפור של גאווה ודעה קדומה, עם תוספת של זומבים שמשוטטים בקאנטרי סייד של אנגליה. בסיקלי. ודי מתייחסים אליהם כמטרד בספר. אוקיי. זה לא אפוקליציה. כן, הם מטרידים כזה. ומר בנט, האבא של המשפחה, הוא מלמד את הבנות שלו אומנויות לחימה ושימוש בנשקים. יש קטע מאוד מגניב לגבי האנשים שהן בעצם נחשבות... אנשים, ממה שאני הבנתי באמת, הנשים הן יותר הפייטריות, ואלה ש... beating off the zombies, יש שם אפילו קטע שהן הולכות... לנשף שהבנות בנט מתארחות שם, אבל בתחילת הספר, בספר הזה, מתארחות כמגינות על המסיבה, הם אלה שכזה נלחמות בזומבים, ועודפות אותם החוץ, אז זה נפלא, נפלא, נפלא. כן, ומכתבים שעוברים בין הבתים, הם חלק גדול בסיפור המקורי, התכתבויות בין אנשים, אבל פה לפעמים הם לא מגיעים ליד, כי השליח נאכל בדרך. קורה. זה מפריע, זה יכול להפריע. וכאילו כל זה לא מספיק, איפשהו בספר, ואני לא אגיד איפה כדי לא ספיילר, אבל כמו שהדס זרקה, מופיעה קבוצה של נינג'ות. זה מעניין, מעניין מאוד. יש בסרט... אני חושב שגם הם נלחמות עם קטנות. אני די בטוחה שאליזבת בנט יש בקטנות. אליזבת והבנות נלחמות עם קטנות, שזה מאוד מאוד מעניין. זה הרבה יותר נחמד מאשר, אתה יודע, הם אוהבים להתווכח אחד עם השני בצורה מאוד מנומסת. בספר הזה הם פשוט ילחו מכות עם קטנות. שזה מאוד מעניין. אבל זה נחשב unladylike, but necessary. כן, כן. כאילו לא מאוד נשי, אבל הכרחי. זה ספר מאוד פמיניסטי. כך זה נחשב בזה. בכל זאת. יש בו הרבה, יש בו סצנות של הרג זומבים כבילוי זוגי, שזה נשמע נפלא. כן. נפלא, אני רואה את זה עובד על המסך.
עכשיו, הסרט הזה לא הולך להיות, כאילו, וגם הספר, הוא לא אמריקניזציה של הסיפור באופן מוחלט. זה לא שפתאום אליזבת בנט הופכת לליז בנט וכזה, ייהו, let's kill some zombies, ייי! זה כאילו, זה משמר את השפה, הוא כתוב ברוח של ג'יין אוסטן בשפה שהיא כתבה את הספר המקורי. הספר קיבל תגובות מעורבות ממבקרים, to say the least. כאילו, היו אנשים שאמרו שהוא טוב, שמאוד מאוד אהבו אותו, היו אנשים שאמרו שהוא זוועתי ונוראי ולא לקרוא אותו. אני מניחה שיש אנשים שלא אוהבים שמחרבנים להם לקלאסיקה. כן. את יודעת מי לא יאהב את הסרט הזה? מי לא יאהב שמחרבנים לו לקלאסיקה? אנשים שיבואו לראות את הסרט הזה בטעות ולא ידעו על מה מדובר. למרות שאני לא יודע איך אפשר לטעות. ואז הם יצאו עם כבוד מחודש לזומבים, לסרטי זומבים, לקטנות, והשקלו מחדש את זה. הלוואי. אם איכשהו פספסו את המילה זומביז בטייטל, כאילו, והלכו לראות, חשבו שזה. אני חייב לשאול, האם יום אחד אנחנו נראה את הגרסה השייקספירית של סטאר וורס בקולנוע, כשאנחנו מתחילים לראות הפקות כאלה? יש מצב שזה יקרה? אם יש, אני חושב שיש הפקות שייקספיריות של סטאר טרק, כבר, הצגות. אתה מדבר ספציפית על ה... יש את הספר שנקרא The Star Wars. אני לא, קודם כל, אני לא אתפלא אם כבר יש לו אי שם איזה קיקסטארטר שמחכה לגבות איזה... כי מפיקים אותו על במה. כבר עשו את זה בעבר. נפלא! יש דברים כאלה. כאילו, לא, הפקות אינדי כאלה, אבל... יהיה סרט. השאלה אם הוא יהיה אינדי או שהוא יהיה הוליוודי. כן. אני בטוחה. הספר Pride and Prejudice and Zombies גם עובד לרומן גרפי שאויר על ידי קליף ריצ'רדס, שזה בחור שבין היתר עבד על הקומיקס של באפי ועל וונדר וומן, שזה מגניב. זה מגניב. לילי ג'יימס, השחקנית לילי ג'יימס הולכת בסרט הזה לשחק את אליזבת בנט, התפקיד הראשי. היא ליידי רוז מקלר בדאונטון אבי, למי שצופה, אז זה יכול לשים פנים. כן, גם אני לא צופה בזה. חוץ מעט סמית, רובם לא מוכרים, השחקנים שליעקו. לא הייתי אומר. חוץ מעט אני פורטמן שלא... אולי רובם, אולי רובם. ג'ק הסטון הולך לשחק את ויקם. ג'ק הסטון משחק את ריצ'רד הארו בבורדווק אמפייר, הבחור עם חצי פרצוף, עם פרט הפשע. דאגלס בוץ, שחקן שגם לא כל כך מוכר, הולך לשחק את בינגלי, מיסטר בינגלי, שהוא שיחק את שם בהמבול, נועה, הסרט של דרן אורנופסקי שיצא השנה. הוא לא היה כל כך מוצלח. דאגלס בוץ עצמו היה בסדר, אבל הסרט בגדול. סם ריילי הולך לשחק את דארסי, מיסטר דארסי. סם ריילי הוא העורב במליפיסנט. כן! מה חשבת על מליפיסנט, אגב? זה מורחב משל עצמו. כן, הבנתי. זה אמר הכל. אבל הוא היה מקסים בעיניי. אני מאוד אהבתי את הדמות שלו. לא, אתה מוכח מיסטר דארסי, אבל הוא נורא בייבי פייס. בסדר, אולי נראה אותו עם קטנה. באופן כללי, ההפקה הזאת מאוד צעירה. כן. פה כולם מאוד מאוד צעירים. אני רגילה לקולין פיר. מאט סמית, שהוא הדוקטור לשעבר, הולך לשחק את קולינס, מיסטר קולינס. הוא הנאים, the people bringer. כן. שלמרות שזה הוא קיבל תפקיד די קטן, לא כזה גדול. כן, יחסית. ושחקנית בשם אמה גרינוול הולכת לשחק את קרוליין, שהיא מנדי מילקוביץ' בשיימלס, למי שורש של מילס, אז זה ישים לכם פרצוף בראש. בכל שבוע אנחנו מביאים לכם משהו מגניב שעלה ברשת שלנו, משהו שאתם פשוט חייבים לראות. בבקשה לי. אי אפשר לעבור קידום סרט איכותי ביפן ללא רובוט. ובסרטון הזה שאנחנו ממליצים עליו אפשר לראות רובוט אנימטרוניק של רוקט רקון לכבוד קידום הסרט שומרי הגלקסיה ביפן. וכצפוי הוא מטריד מאוד. כן. הדמויות מדברות ביפנית, אבל בזכות ידידה חלק מהתרגום המראיין שואלת אותו על ההרפתקה שלו בחלל, והוא מספר, אגב, היא אומרת לו, נהיית מאוד מפורסם כי אתה חמוד. אני חושבת שהוא מתעצבן, רוקט האמיתי בהחלט לא היה... מגיב לזה כמו שצריך. זה תכלה, זה דלק לסיוטים, כל הקליפ הזה. קצת כן. אם יש לכם משהו שאנחנו חייבים לראות, אנחנו נשמח מאוד, ואולי אפילו נמליץ עליו בגיקאוט, בסוף הפרק ניתן דרכי יצירת קשר איתנו. בכל שבוע אנחנו אוהבים לעלות לדיון פתוח נושא כלשהו, והשבוע נשאלת השאלה, האם ואיך מעריצים משפיעים על מושא הערצתם? שלום. מזמן. Your bread and butter. כן, בבקשה. מזמן, ב-1893, סטרנד מגזין פרסם סיפור קצר מאת ארתור קונן דויל אחד, בשם הבעיה הסופית, בו שרלוק הולמס, הבלש המהולל והאהוב, נופל אל מותו. התגובות לסיפור היו אדירות ואמוציונליות. מעריצים ביטלו את המנוי למגזין ולבשו סרטים שחורים מסביב לזרוע כדי להביע אבל. שלחו ערימות של מכתבי מעריצים כיוסים למערכת ולקונן דויל והתרחננו, תחזירו את שרלוק הולמס. חלק אפילו כתבו סיפורים משל עצמם. זה אפילו לפני שליקו את בנדיקט קמברבאץ'. הרבה לפני. וואו. ובכן, בעקבות הלחץ הוא כתב את כלבם של בני בסקרוויל, שזה מעין פלשבק כזה של ווטסון, אבל זה לא הספיק להם. בסוף הוא החזיר את שרלוק בכבודו בעצמו אחרי 10 שנים. בהרפתקאות הבית הריק. למרות שהוא לא כך חצה, אבל הנה. אם זה באמת נשמע לכם מוכר, אתם לא לבד. זה אחד המקרים הראשונים שגורמים לאנשים לקרוא לשרלוק הולמס, הפנדום הראשון, או לכל הפחות אחד הראשונים. פנדום להזכירכם.
זה מעין קהילת המעריצים של תופעה כלשהי, מעין ממלכה שמורכבת ממעריצים של אותה סדרה, סרט, להקה וכו'. מאז הרבה פנדומים עברו בחיינו ובחיי הרבה מעריצים, ונראה שקצב השפעת המעריצים על המדיה רק הולך וגובר. בעיקר עם מדיה חברתית, אינטרנט. הרשת, אינטרנט, בהחלט. אז באמת, כאילו, בעוד שבעבר מעריצים הזדקקו לכנסים וקהילות מקומיות כדי לשוחח ולהעביר רעיונות, היום תודות לאינטרנט, פורומים, חדרי צ'אט, בלוגים משרתים את הפנדום ואת המעריצים ומחליפים את הצורך בחומר שיתופי פיזי. ובתוך עולם המערב הפרוע של הרשת, המעריצים באמת יכולים לבנוע כוח ממשי שלא רק משפיע אחד על השני, אלא על אמת. ובאמת היום האולפנים שואלים את עצמם כמה מדברים על הסדרה החדשה שלנו, האם הצופים מעדיפים דמות ספציפית, מה יש בפרנצ'ייז שגורם למעריצות לשאוג. אם יצרתם תוכן חדש שקשור לתוכן קיים, עיניהם הבוחנות של מעריצים בהוליווד כנראה מחפשים אותו, ובזכות עולם הרשת הרבה יותר קל למצוא אותו מאי פעם. יש הרבה דוגמאות לזה. ורוניקה מרס הרי חזרה לסרט בזכות קהל המעריצים הנאמן. כן, שנתנו כסף ולא רק צעקו. זה הנפלא. ובאמת כאילו... וסדרת רשת עכשיו גם. נכון, נכון, של דיק קזבלנקס? אני לא זוכרת. אבל יש לזה כאילו גם... זה קורה גם הפוך, כי הבעיה היא ש... אי אפשר להקשיב למעריצים יותר מדי, כי מעריצים לא באמת יודעים איך ליצור את מה שהם כל כך אוהבים לצרוך. יש האומרים שלמשל, המשחק Star Wars Galaxies, פעם היה מאוד מאוד קשה להפוך לג'די במשחק, ואחרי פאץ' שנתן למעריצים את היכולת להפוך לג'די בקלות, שזה משהו שהם דרשו במשך הרבה מאוד זמן, המשחק מת כמעט בין לילה. זה פשוט משהו, צריך להזן את זה בצורה מאוד מאוד עדינה. צריך חתיכת... צוות שידע למה להקשיב, למה לא. למשל, מרוול הגדולה שדיברנו עליה, העצימה והרחיבה את התפקיד של לוקי, אחרי שהם ראו את הרצת הקהל. ועל אף שאני לא... זה פשוט לא מסוגלים להרוג אותו, אחרי מה שראינו בפור 2. פשוט לא מסוגלים להרוג. אף אחד לא מסוגל להרוג אף אחד בקום של מרוול. וזה גם זה באופן כללי. אבל אני די מאמינה שתור 3 כבר... יחזירו. יסוף. את חושבת? לדעתי כן. כן? לא יעזו לחזור בלעדיו. אבל למרות שכאילו הסרט לא היה להיט בעיניי, הוא כן התפקיד שלו זה מה שבעיקר עשה את הסרט, הם הצליחו שם. מגניב. אז מה לדעתכם? כאילו, אנחנו מתקרבים לתקופה שבה המעריץ יוכל לשנות על אמת? אני חושב שאנחנו חיים בתקופה הזאת כבר. כבר. אפשר לראות את העובדה עם Pride and Prejudice and Zombies. כאילו, הם לא באמת יכלו להשפיע על ג'יין אוסטן כי היא כבר מתה מעל 100 שנים, אז אלא אם היא הייתה זומבי, אז הם יכולים להשפיע עליה. אבל זה לא המצב. אני חושב שאנחנו די חיים בתקופה הזו. כן. אוקיי, Geek Commendation. זו פינת המלצה בה אנחנו ממליצים על משהו גיקי שווה. היות ולי הייתה Geek Commendation בעבר, אני חושב שזה רק ראוי שתמליצי לנו על משהו שבא לך. ובכן, מי אוהב דוקטור הו? אני! ייי, גם אני. ובכן, גם אם אתם לא מעורים בקורות הסדרה הבריטית על החייזר העובר בין זמנים, כוכבים ופלנטות, כדאי לכם לצפות בדוקטור פאפט, סדרת רשת אנימטיבית שהיא מחווה יפהפייה על הסדרה. העלילה נפרדת מדוקטור הו, אבל משתמשת באותם דמויות, שמות ורעיונות שמנחים את הסדרה המקורית עם טוויסט קצום. דוקטור פאפט מונפשת בסגנון אנימציית סטופ מושן בובות, ובדומה לסרטי סטופ מושן אמריקאים, קלאסיים כאלה של קריסמס, היא מוצבת וכתובה בצורה נאיבית וממש מתוקה, אבל באופן שיותר קורץ לזיכרון הזה מאשר מתיילד ומתחנף, ממש ממש לא. BBC אמריקה בכבודם ובעצמם החמיאו לסדרה ופרסמו אודותיה גם במגזין שמוקדש לדוקטור הו. וואלה, רק חסר שסטיבן מופט יגיד משהו בנושא, וזה כבר מתקשר לנו לדיון של לפני רגע. אני לא סומכת עליו, אני לא סומכת עליו. ואת הסדרה יצרה אליסה סטרן, שכן, גם היא תחגוג את השבוע, את ראש השנה. היא אומרת שיוצא לה ליצור פרק 6 שבועות, כי אנימציה זה עבודה מאוד מאוד קשה. וכן, לי היה את הכבוד לעבוד על אחד הפרקים כסטורי בורדרית, למען האמת. זה היה באמת אחת העבודות המהנות ביותר שהיו לי. כדי למצוא את הסדרה, פשוט צריך לכתוב ביוטיוב דוקטור פאפט. שם אפשר למצוא את 6 הפרקים שיצאו עד עכשיו, 2 קריסמס ספיישלס ו2 סרטונים שמתארים את תהליך העבודה. אז כן, תמיד נחמד לראות יצירות מעריצים איכותיות כל כך שמקבלות את הכבוד הראוי להן. לגמרי. נהדר, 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 ויעשה לכם את השבוע, רוצה לראות. קול, מגניב, אני רוצה לראות את זה. ואני לא מכיר דוקטור רו בכלל, אבל זה נשמע לי גדול. לא צריך, זה כזה מקסים. זהו לפרק ה-56 של גיקה, אותה תוכנית השבועית. על כל מה שגיק. על כל מה שגיק. בואי ננצל את זה שוב, בואי ננצל את זה שוב, אני מאמין בך לי. זהו לפרק ה-56 של גיקה, אותה תוכנית השבועית. על כל מה שגיק. אם יש לכם שאלות, תיקונים או גיקה בגרסת בובות שאתם מפיקים בבית.
אפשר לספר לנו על זה בדרכים הבאות. לי קוראים ינאי בן נוח, בפייסבוק אפשר למצוא אותי תחת ינאי בן נוח, באנגלית ינאי מייטים YANAY, בטוויטר אני @ynaibn, וערוץ היוטיוב שלי הוא youtube.com/ynaicomedy, שם ניתן למצוא קטעי סטנדאפ שלי, פרקים של גיק אאוט כמובן, פרקים של גיק אאוט ספוילריפיק ועוד. הדס, אותי אפשר למצוא גם בפייסבוק וגם בטוויטר כהדס ניסן. ולי? צ'ים שיים שו, בפייסבוק, טוויטר, ערוץ היוטיוב, דף הפייסבוק זה לי להב, זה L-E-I-G-H, L-A-I-H-V, אותו דבר בטוויטר, בערוץ היוטיוב, youtube.com, onlyli, O-N-L-Y, L-E-I-G-H. אתם יכולים למצוא קישורים רלוונטיים לכל נושאים שהזכרנו בפרק באתר שלנו, גיקאוט נמצאת בגיקסטר.co.il/גיקאוט. בפייסבוק, שמעתי את אבנר לרגע? בפייסבוק אנחנו גיקסטר בעברית או באנגלית, בטוויטר אנחנו @גיקאוט.il, והמייל שלנו הוא geekout@geekster.co.il. אני רוצה להזכיר למאזינים על הגיקטאג שלנו, מה גורם לפרופסור אקס להקריח באקסמן עידן אפוקליפס? תייגו עם השטג גיקרחת גימליות קוף רשחת טף. תגיבו עם השטג גיק קרחת ומנשנו אותנו בטוויטר, או תגיבו לפוסט בדף של גיקסטר בפייסבוק. תזכורת על הגיק מפיק, איך נראה סרט סולו של אובי וואן קנובי? תגיבו עם השטג גיק מפיק ומנשנו אותנו בטוויטר, או תגיבו לפוסט בדף של גיקסטר בפייסבוק. מאוד מאוד פשוט. לפני שנלך, כמה תודות. לפני הכל, תודה ללילה והמנחה האורחת שלנו, גיק. תודה לכם. אני לא יכולה לחשוב על מקום טוב יותר להיות בו בתחילת השבוע. תכלס. כמעט בצהריים. אחרי שמתעוררים קצת לפני שאוכלים ארוחת צהריים. מה שאת אומרת זה שאת מובטלת, מובטלת. את עובדת מהבית. תודה רבה לרדיו הבינתחומי בהרצליה, הגיקאוט משודרת בבינתחומי 106.2 FM כל יום שני בשמונה בערב. תודה לוולאדי קסנדלר שעיצב לנו את הלוגו ועשה את האיורים שלנו. תודה לגוסטבו פרידמן שעורך לנו את הפרקים. תודה לעומר ויול ניניו ולמירי נמנוב שמערכים אותנו בגיקסטר.co.il. לכל פרק של גיקאוט יש עמוד בגיקסטר עם לינקים לכל הסרטונים, תמונות והנושאים עליהם דיברנו בפרק. ותודה רבה לכן ולכם, המאזינות והמאזינים שלנו, שהאזנתם. אנחנו מקווים שנהניתם איתנו, כי אנחנו בהחלט נהננו איתנו. גיקאוט פרק 56, אקסלסיור!